שלום לכם. בחמש דקות הקרובות נדבר על השסע הדתי בישראל. נשאלת השאלה מהו שסע. שסע הוא אי הסכמה בין זרמים שונים בחברה, הוא חוצה ביניהם ומפריד למחנות שונים. המחנות הללו מקיימים מתחים וחיכוכים עד כדי אלימות פיזית ומילולית, הפוגעת בלכידות החברתית. אם כך, השסע הדתי בישראל מתקיים בין דתיים לחילוניים. בבסיס שלו נמצאים יחסי הגומלין בין דת ומדינה, כלומר באיזו מידה תתפוס הדת מקום בחיי המדינה, וכיצד יבוא לידי ביטוי בחיי היום-יום אופייה היהודי של מדינת ישראל. הציבור הדתי יטען, ישראל היא מדינה יהודית, ולכן ההלכה היא המקור הראשי לקבלת החלטות הקשורות באופי המדינה היהודית. בהתאם לכך, חוקי התורה צריכים לבוא לידי ביטוי בחיים הציבוריים ובחיים הפרטיים. מצד שני, הציבור החילוני יטען, ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, כאשר עניין הדת הוא עניינו הפרטי של כל אדם. כלומר, בחייו הפרטיים אדם ינהג כראות עיניו, לעומת זאת, היהדות תבוא לידי ביטוי בציבור כערך תרבותי, מסורתי והיסטורי, ולא ככפייה דתית. אז החברה הישראלית ביחס לדת מונה 3 קבוצות, חילוניים, מסורתיים ודתיים. החילוניים זוהי קבוצה מגוונת, בעלת תפיסות עולם מגוונות. חלקם טוענים שלא קיים, חלקם מזהים את היהדות כתוצר של היסטוריה וגורל משותפים. המסורתיים כ-50% מכלל החברה בישראל מאמינים בקיומו של האל, מקיימים חלק מהמצוות מתוך זיקה למורשת, למסורת, לתרבות ולהיסטוריה היהודית. זוהי חברה מאוד מגוונת, כל אחד מקיים את המצוות בהתאם לאורח חייו, בהתאם לראות עיניו, בהתאם לפרשנות שלו. הדתיים כ-25% מכלל החברה בישראל, הם טוענים שהחיים צריכים להיות דתיים על פי ההלכה, לדבוק במסורת, לשמור על קיום מצוות האל. זרם זה מורכב מזרמים מחמירים וזרמים ליברליים יותר. בואו נראה כיצד בנויה החברה הדתית בישראל. אז החרדים זו קבוצה מחמירה, מתנגדים לערכי הציונות והדמוקרטיה, כך שמבחינתם אורח החיים במדינה צריך להתנהל אך ורק בהתאם לחוקי ההלכה והמשפט העברי. דוגמה להם נטורי קרתא והחברה במאה שערים בירושלים. הדתיים הלאומיים הם זרם דתי שמחויב להלכה היהודית ולציונות, תוך שילוב לערכים דמוקרטיים והומניסטיים, מה שמוכר ככיפות הסרוגות. הקונסרבטיבים והרפורמים אלו הם 2 זרמים ליברליים פתוחים יותר. הקונסרבטיבים מקבלים את מרות ההלכה, אבל טוענים שקיום המצוות ייעשה בהתאמה לחיים המודרניים. הרפורמים נחשבים ליהדות מתקדמת, זרם דתי גמיש שלא מייחס תוקף מוחלט להלכה, ומתוכה האדם יכול לאמץ את המצוות שמתאימות לו. אם כך, מהם הגורמים המרכזיים לשסע הדתי? מה גורם למתיחות? שילוב חקיקה דתית במערכת החוקים במדינת ישראל, צביון השבת ברשות רבים, כאשר הדתיים רואים בשבת סמל לעם היהודי, מקור לקודש ולתפילה, ואילו החילונים רואים בשבת יום מנוחה מעבודה, לבילוי ופנאי עם המשפחה. שאלת הגיור והגדרת מיהו יהודי. הדתיים טוענים שמי שנולד לאם יהודיה או התגייר על פי ההלכה הוא יהודי. לעומת זאת, הלא דתיים טוענים שקיימת הזדהות כבן לאום יהודי וקיימת תרומה למדינה, זהו יהודי, ועל כך קיים ויכוח כמובן. שירות צבאי בקרב בחורי ישיבות, או ליתר דיוק אי שירות צבאי בקרב בחורי ישיבות. קיים כעס ומתח בנושא גיוס בני ישיבות והפטור שלהם שניתן להם על ידי המדינה בכדי ללמוד תורה. החילונים טוענים שמדובר באפליה. הכרה במעמדם של הזרמים הלא אורתודוקסיים, כלומר הליברליים יותר, הקונסרבטיביים והרפורמים, והם ממומנים על ידי המדינה, וזה דבר שמעורר את כעסם וחמתם של הזרמים המחמירים. ואחרון חביב הוא המעמד האישי בתחום הנישואין והגירושין בישראל. הבלעדיות שניתנה לרבנות הראשית בישראל בנושא נישואין וגירושין, שלא מתירים נישואין חד מיניים, שלא מתירים נישואין של גר או גרושה, מהווים איזושהי מקור לוויכוח, למתיחות בחברה הישראלית. אם כך, אנחנו חברה מורכבת ופלורליסטית, זאת עובדה. אנחנו חברה מרובת מחלוקות, גם זו עובדה. אז כיצד לדעתכם ניתן להתמודד עם המתחים? מה ניתן לעשות ברמה המדינית, הלאומית, כדי למתן את המתחים? מה אנחנו יכולים לתרום ברמה האישית לחיים משותפים נטולי מתחים? תחשבו על זה.